Before the beginning, I want to say, when you clap, that I feel in 1965, Rabbi Abraham Yeshua Eshel walked here with Martin Luther King, and he say after that its legs was pray. I feel that all my body pray now. Boker Tov. אני אדבר בעברית, כי יותר נוח לי לדבר מהלב. תודה, AJC. תודה על ההזמנה וההוקרה שאתם מעניקים לי ולחבריי העומדים כאן לפניכם. שלושה מנהיגי דת שעבורם ברור לנו שכולנו אחים בני אותו אדם. אפתח את הסיפור. ב-24 בנובמבר 2016, באותו יום חמישי בו פרצה השריפה, הדלקה הנוראית בחיפה, ושרפה בתים רבים, ביניהם נפגע גם בית הכנסת שאני משמש בו כרב, הקהילה המסורתית מוריה בחיפה. כל האזור פונה עקב החשש שהדלקה תפרוץ שוב, ורבים וביניהם אנשי קהילתי ומשפחתי לא יכולנו לשוב לבתינו. מתוך האש והאפר השחור ראיתי שני דברים. היו כאלה שניסו להסית, להדליק שנאה, לומר שהיו אלה ערבים שהציתו את האש, ובכך ניסו להצית שנאה נגד אוכלוסייה שלמה. מצד שני, היה הרבה אור וחום של אהבה ועזרה. המסרונים הראשונים שקיבלתי, ובהם הודעות האם אני או מי מקהילתי צריך מקום ללון ועזרה, היה ממוסלמים, מנוצרים ומיהודים גם יחד. למחרת, יום שישי בבוקר, הפצתי בפייסבוק בקשה לעזרה לנקות את עולם התפילה שנפגע חלקית, כדי שנוכל לקיים תפילות בשבת. היה זה ב-6 בבוקר, ועד 10 בבוקר הגיעו אנשים רבים, וביניהם גם מוסלמי מחיפה שהגיע לעזור לנקות את בית הכנסת. השיא היה כאשר תוך כדי הניקיון באותו יום שישי קיבלתי שיחת טלפון מאדם מחיפה שרעייתו ילדה בן והברית בשישי הבא. וכבר תכננו מזמן שזה יהיה בבית הכנסת. הוא עדיין לא ידע שהשריפה פגעה בבית הכנסת. מה אני אומר לו? זוג שזה בנם הבכור לאחר שנים רבות שציפו לו והכל כבר תוכנן מספר חודשים מראש. מה אעשה? וכל הציוד נשרף, כל השולחנות של בית הכנסת, כל הכלים היו במחסן, בקומה שנשרפה כליל. אני כולי רטוב, שחור מהאפר, תוך כדי הניקיון, אבל אני אדם מאמין, מאוד אופטימי, אז אמרתי לו, יהיה טוב. בסדר גמור, שבוע הבא הברית. סיימנו לנקות והתפילות התקיימו למרות שהריח עוד נותר. כל השבת הרערתי, לא הייתי רגוע, כיצד אני מקיים את הבטחתי, וביום ראשון בבוקר ישר התקשרתי לידידי שחר הנגר וביקשתי הצעת מחיר לשולחנות עבור בית הכנסת. כמה שיעלה תגיד, אני אשלם, זה דחוף, לברית ביום שישי. לא עברו מספר דקות ושחר חזר אליי ואמר שספק העצים ווליד וכן משפחת יונס, משפחה מוסלמית דתית מחיפה, תורמות את הכל ויתרה מכך, הם יכינו הכל עד יום חמישי. שתקתי, לא יכולתי להגיד כלום. נבלעו לי המילים ורק דמעה התגלגלה מהעין. והיא דיברה יותר מכל. בהמשך פניתי לחנות יין, לקנות יין לברית, וסיפרתי למנהל החנות שהכל נפגע בעקבות השריפה. אני זקוק גם לכוסות יין. הוא התקשר לבעלים של הרשת, חיפאי נוצרי, והוא ללא היסוס תרם 100 כוסות יין. וכך לאט לאט שיקמנו את בית הכנסת. שבועיים לאחר מכן קיימנו ערב הוקרה בבית הכנסת, ערב של שירה בעברית ובערבית, ושני החברים שכאן היו איתי גם כן.
והאמירה הייתה שיש לדחות את השנאה, להדליק את אור האהבה. זה היה זה לפני חנוכה. באותו ערב הגיע אדם עם ארגז שתילי עצים בידו. הפנים נראו לי מוכרות, אך לא זכרתי במדויק מאיכן. שלום, אני אברהים מבאקה אל גרבייה, עיר מוסלמית ליד חיפה. לפני 3 שנים, אתה והחברים שלך באתם אלינו, כאשר כתבו לנו כתובות שנאה על המסגד. באתם ועזרתם לנקות. מול הפשע של השנאה, הראיתם לנו שיש אור של אהבה. היום אני בא להביא לך שתילים, את השתילים האלה שיש שוב ירוק לאחר השריפה. כל הדברים האלה באים להראות לנו שאפשר אחרת, אך כדי שיהיה כך צריך לעבוד ולזרוע אהבה כל הזמן. שנים רבות האמיר מוחמד שריף ואני מלמדים יחד בית מדרש משותף שנקרא יצחק וישמעאל, נפגשים בבית המדרש וכך זורים אהבה בחיפה, מקיימים דיאלוג ארוך. בחיפה חיים יחד בשלום ובשכנות טובה, משפחה אחת גדולה, בני 5 דתות, והדבר אפשרי. מי ייתן ובעתיד הלא רחוק לא נצטרך להוקיר ולהבליט מקרים כגון אלה, לא נצטרך לעמוד פה על הבמה, כי זו תהיה הנורמה. תודה רבה, AJC. I am so honored and glad to be here this morning with you. I would like, first of all, to thank AJC for inviting us to this wonderful event. One Thursday last November, I was driving back to Haifa after celebrating Mass at Hararit Mountain, a beautiful overlook on the Sea of Galilee. But as I approached Haifa, the blue sky vanished behind a veil of black smoke. My heart raced as I thought of my home, my friends, and my family. At the afternoon, as we started to grasp the vastness of the damage, I called my Maronite Christian parishioners to gather for a meeting. We established 3 teams, one with the responsibility to house people in the church in our own homes, a second to compose a list of families who were willing to accommodate people, and the third to contact firefighters and police crews and help distribute food and clean water. For the people of Haifa, the pain of one community member is shared among us all, whether from last year's fire or from last decade's suicide bombing at Maxim Restaurant, when 21 people were killed. That continues to reverberate in our community. The following week, after the fire, my good friend Rabbi Dov Haiyun invited me to his synagogue for an evening of prayer and discussion, encouraging people to cling to unity and respect each other. Dear friends, I'm grateful to God that I grew up in the most beautiful place among loving and kind people. Rabbi Dov, Sheikh Sharif, and I, aided by many other people of goodwill, refused to allow dark forces to overcome the light and love that beats in many hearts of Israeli citizens. I thank you for this wonderful tribute.
The Maronite Church will always seek to love the other and strive for a mutual respect and understanding. I would like to express my wish to you in the original language of my church, the Aramaic language, which we are trying to revive in Israel. Shlomo shayno min aloho avunit bashmayo, nehwe alichun, wa'al kol Yisroel, wa'al kol e'olmo. Peace and safety from God our Father, Heavenly Father, be upon you, upon Israel, and upon everyone in the world. Thank you. Bismillahir Rahmanir Rahim. Boker Tov Vishalom Rav. It is a beautiful life in beautiful Haifa. Our Haifa embraces different cultures and faiths in love and complete harmony. Being a child in my parents' home in the 80s, I noticed my father one day coming back from work with a stranger. It was a Jewish man by the name of Yuli Streichman. Mr. Streichman immigrated from the former Soviet Union and had no relatives in Israel at all. In addition, he was recovering from a surgery. My parents gave Yuli a special room in our home. He lived amongst us as one of us until his full recovery. We were one family. These values of loving and accepting the other are values that I carry in my heart always. Last year, when massive fires took place in Haifa and many houses were damaged and 70,000 people were evacuated, I knew we had to help. The Youth Council of the Ahmadiyya Muslim Community in Haifa opened the gates of its regional community center immediately and placed mattresses, food, and drinks for over 100 people. These people were our Jewish neighbors, alongside with dozens of soldiers who were called to assist in handling the fires. In addition, many of the unharmed house owners provided rooms in their homes in order to host those who were not as fortunate. We share the mutual understanding and respect, not only in time of crisis, but also in our daily lives. Every year, we hold a conference attended by all religions and faiths, Jews, Christians, Muslims, Druze, Baha'i, and more. The most precious gift we are giving to all those who arrive at our gates is the translation of the Holy Quran from Arabic to Hebrew. The values I take from the Holy Quran as well as the values I education given to me as a child by my parents
direct me to constantly work for togetherness and unity in our country and in our city. I plan on keeping this legacy to the next generation. I would like to thank AJC for this incredible opportunity, which I believe should be an inspiration to us all. In the end, our motto is love for all, hatred for none. Thank you. The AJC 2017 Unity Award. Amir Sharif, Rabbi Haiyun, and Father Yousef Yakoub.